אני רוצה באמת להתייחס קצת ל-exchange בין שרה לניצה, על הסגל והאם זה רק תקציב, ולהגיד, זה ממש לא רק תקציב. יש פה באמת סוגיות, אני אקרא להן בירוקרטיות, שאסור שנתעלם מהקשיים שעומדים לפנינו בהטמעה. לכן אני שיניתי קצת את הכותרת של ההרצאה שלי ולומר שהקושי הוא לא רק הטכנולוגיה. אני חושב שהמוסדות עשו מאמצים אדירים, כמו שנאמר זה עתה, ועדיין מרבית הסגל לא נמצא איתנו, ואני רוצה להעלות הרהורים על הקשיים באמת הבירוקרטיים של הרחבת ההזדמנויות שההוראה הדיגיטלית פתחה בפנינו. אני אתחיל אם אתם זוכרים, הייתה פעם פרסומת של קופת חולים כללית, שילד שכל הזמן שואל למה, אז אני כזה, שאלות למה, אני הולך לשאול את השאלות למה, או למה מי אמר. שהאופן שבו אנחנו מלמדים היום הוא האופן שצריך להמשיך ללמד היום, כאשר הקורונה בעצם הכניסה אותנו למצב שטכנית אנחנו יכולים לעשות דברים אחרת ולפרוס את ההוראה שלנו אחרת ולהציע הזדמנויות אחרות, ועדיין רוב ההוראה נשארת בין 8 בבוקר ל-6 בערב, 5 ימים בשבוע, לסטודנטים שרשומים אצלנו לתואר, ואני רוצה להעלות סימני שאלה על הדבר הזה, או על המגבלות הללו. אז אין ספק שהקורונה כפתה עלינו מה שנמכנה כאן הזדמנות, הדבר הזה בא לנו כמו משום מקום, ובמהירות מאוד גדולה, גם אם אני נותרתי באופן אישי, ביקורתי על זה שזה לא מספיק, ולא מספיק מהר, ולא מספיק מרושת, ולא בכל הכיתות יש לנו, ובכל זאת, המוסדות עברו מהפכה טכנולוגית מאוד מאוד גדולה. בכיתות רבות יש ציוד חדש, יש מסכים, הרשתות וי-פיי שודרגו במרבית המקומות. גם אם צעקנו הרבה, אנחנו אנשי הסגל, בסופו של דבר נרכשו תוכנות מוסדיות, לסייע לנו בהוראה, והיחידות לפיתוח הוראה כמובן השתדרגו בעצמן לספק תמיכה בתחום של הדיגיטל, אבל אני מעריך, אני אוהב את החוק 2080, שפעם כתבתי איזה מאמר עם ניצלה בשותפות על חוק ה-2080, אני חושב שאנחנו בכלל עדיין לא ב-20, אנחנו עדיין רחוקים מ-20% מאנשי הסגל, שהם איתנו, או 20% מהקורסים, במובן עמוק של המילה אחרת. קיצור, יש לנו דילמה, והדילמה היא לא רק שלנו. מי שמכיר, יש לי ערוץ יוטיוב, אני מדבר הרבה מאוד על חידושים בהוראה, והמקום, אחד המקומות שאני אוהב להסתכל עליו, זה הרווארד, ואני עוקב אחרי מה שנקרא הוראה של case studies, שלפני כחודש עלה case study חדש להוראה על הדילמה של הרווארד עצמה בהוראה מרחוק, והדילמה היא כלהלן. אומר הדיקן, אני חושב ש הקורונה הכניסה אותנו למצב שרכשנו המון ציוד, שכללנו את הטכנולוגיות שלנו, וזה אפשר לנו להנגיש את הידע של הרווארד לסטודנטים שבכלל לא הגיעו לקמפוס. וכשהוא אומר לא הגיעו לקמפוס, זה לא הגיעו למסצ'וסטס, לא הגיעו לבוסטון, וגם לא הגיעו לארצות הברית, ובעצם זה אפשר להרווארד להגדיל באופן מאוד משמעותי את מספר הסטודנטים שרשומים לקורסים שלהם מן העולם כולו. אז עמדת הדיקן היא שגם אם חזרנו וגם אם לכאורה הקורונה נסוגה, צריך לנצל את הכוח, להמשיך לנצל את הכוח, כיוון שכבר השקענו בטכנולוגיה ושכללנו חלק מן הקורסים,
צריך להמשיך עם זה. למול זה מתנחשל לו גל התנגדות מאוד משמעותי של הסגל בהרווארד ביזנס סקול, שאומר שלמידה משמעותית מתרחשת אך ורק במפגש פיזי בין סטודנטים לבין המרצים והמרצות, ואני נוטה להסכים עם זה, שלמידה משמעותית יש איזשהו קסם או כימיה או איזשהו תהליך שקורה בכיתה פיזית שמאוד קשה לעשות אותו בכיתה דיגיטלית. ובכל זאת, לא, אני ארצה לטעון, לא כל הכיתות צריכות להיות מפגש פיזי, אבל יש התנגדות מאוד קשה של הסגל בכלל להכניס קורסים שהם בלמידה עצמית ומרחוק. והדבר השני, החלק השני של ההתנגדות שחוו שם בהרווארד זה שבהקשר של ההוראה בזום והצורך ללמד חלק מן הסטודנטים בכיתה וחלק מן הסטודנטים מרחוק, זה יצר פיצול קשב שהיה קשה מאוד גם לסגל וגם לסטודנטים, בתסכול מאוד גדול לשני הצדדים, ולכן אל מול הרצון של המוסד, של הרווארד, להמשיך ולפתח את התחום הזה, עומדים אנשי סגל רבים ואומרים, לא בבית ספרנו. ואני מאלה שניצבים לצד הדיקן, שאומר, או שאומרים שצריך להרחיב את ההזדמנויות, ואני הולך להציב בפניכם חמש שאלות של למה מי אמר. למה מי אמר שאיך שאנחנו מלמדים צריך להיות במתכונות בירוקרטיות או מתכונות בירוקרטיות מקובלים. אני אוהב לעשות את זה עם הסטודנטים שלי בכל שיעור כמעט, בין בפיזי או בזום, מתחילים ב-10:30, מסיימים ב-12, מתחילים ב-12:30, מסיימים ב-2, ואני אף פעם לא מסיים איתם בזמן המיועד. תמיד זה נמשך עוד 10 דקות, עוד רבע שעה, כי אני אומר להם, מעניין לנו ביחד, אנחנו לומדים, למה להפסיק כי כתוב ששיעור הוא 1:30? אם מעניין, בואו נמשיך. וזאת השאלה שאני רוצה להגיד, למה 90 דקות? למה אנחנו מקובעים על זמני למידה בירוקרטיים כאלה? אז ה-2 כפול 12, זה יש לנו שני סמסטרים של 13 שבועות או 14 שבועות, אנחנו עכשיו מקצרים ל-13 באוניברסיטה העברית, ואנחנו מורגלים ללמד, כמה זה 2 כפול 13? 26 שבועות, שזה חצי בדיוק ממספר השבועות בשנת הלימודים, ולמה לא ללמד בשאר 26 השבועות, או למה שלא יהיו קורסים שסטודנטים יכולים ללמוד אותם, נגיד, בלמידה עצמית, או לא רק בלמידה עצמית, למה חלק מאנשי הסגל לא יכולים ללמד בחודש אוגוסט בנסיבות מסוימות, או בחופשת סוכות בנסיבות מסוימות, לפני פתיחת שנת הלימודים, או בין הסמסטרים. אז אני שואל את השאלה, למה אנחנו חושבים רק במונחי סמסטר, 2 כפול 13? הדבר השני זה זמן, 8:30 עד 20:00 הוא המקרה הטוב. אני זוכר שנשיא הטכניון, אחד מהם נכנס לתפקיד, הוא אמר, אני אשמח לראות את האורות דולקים גם בשעה 22:00, אבל בשעה 22:00 אצלנו בקמפוס בדרך כלל, מה שמוצאים זה את החתולים. מלמדים מ8:30 בבוקר, מרבית הקורסים עד 18:00, מעט מאוד, אחרי 18:00, ובכלל 20:00 זה גבול עליון. אפשר להגיד מסיבות של אין ניקיון או אין תמיכה טכנולוגית, או... אבל אם הייתה את האפשרות לקורס בלמידה עצמית, או שחלקים מן הקורס בלמידה עצמית, בשעות שאינן שעות קמפוס, היינו מרחיבים את ההזדמנות לסטודנטים ללמוד מתי שהם רוצים, 6:00 בבוקר, 23:00 בלילה. כשאני אומר למה מי אמר, אז אני מנסה לעודד את החברים שלי לחשוב על חלקים בקורס שהם לא יהיו מוגבלי זמן, okay? הזמן הבירוקרטי. הלאה. למה מי אמר על מרחבי למידה? שוב, אנחנו חושבים על כיתה כמקום שבו מתארת הלמידה, ואם אנחנו בקורס שהוא 13 מפגשים, אז אנחנו חושבים שכל 13 המפגשים צריכים להיות בכיתה. מי אמר? אפשר, אם חשוב לנו באמת המפגש הפיזי עם המרצה, אפשר 10 מפגשים, 3 יכולים להיות וירטואליים.
אז אני קורא לנו לחשוב מחדש על מהו מרחב הלמידה שלנו ולצאת מן הכיתות, בדיוק באותו אופן שאנחנו עושים בהוראה רגילה, כשאני לוקח את הסטודנטים, נדע, אני מלמד קורס על ההשכלה הגבוהה, ואני הרבה פעמים מדבר עליהם, ההנהלה אומרת, והשנה החלטתי להסביר להם מה זה ההנהלה אומרת, ולקחתי את הכיתה, ופלשנו לחדר ההנהלה, למה שנקרא הווילה, מתחת לחדרו של הנשיא, וקיימנו את השיעור בווילה, כדי שבפעם הבאה כשאני אומר להם, פה מתקבלות ההחלטות, יהיה להם ברור איפה מתקבלות החלטות באוניברסיטה. אז מרחבי למידה הם מגבילים אותנו, ועם כל שיעור אני אחשוב איך אני יכול לנצל את המרחב בצורה אחרת, יכול להיות שתקרה לי הזדמנות להפגיש את הסטודנטים או במקום אחר, או אם אני מחבר את זה עם הזמן האחר, כן, גם קיצור, מחוץ לשמונה עד שש בערב. למה מי אמר שלוש? תקני הוראה. נהוג באוניברסיטאות, נדמה לי, ללמד 8 שעות בשבוע, במכללות 12 או 16 שעות בשבוע, ואנחנו חושבים על מבנה תקן באופן קבוע. אבל גם על זה אני רוצה לשאול, למה, מי אמר? יכול להיות שאני, ונדמה לי שהמל"ג עשה צעד לקראת הדבר הזה, אבל לא רחוק מספיק. היה ופיתחתי קורס שהוא דיגיטלי, נגיד, רץ כמעט לבדו, רק עם בודק בחינות או בודק עבודות, אז אני יכול ללמד בלי ללמד, כן, השקעתי שנה אחת בקורס, והקורס עכשיו יכול לרוץ כך על פי הציפייה המוסדית ל3 שנים או ל5 שנים, וכאילו אני לא מלמד, או מלמד פחות מהמרצים האחרים, אבל עדיין אנחנו חושבים שיש תקן של כמה שעות אני צריך ללמד, ו... גם על הדבר הזה אני רוצה להעלות סימן שאלה, האם אני כל שנה צריך ללמד בסטדי סטייט, כל שנה את אותם 6 או 8 שעות שלי, למה לא שנה אחת אני אלמד 10 ואני אצבור, ושנה אחרי אני אלמד 4, כי אני רוצה לצורכי מחקר להיות הרבה יותר פנוי, אז אם יש לי רכיבים דיגיטליים, אני יכול לצבור אותם, לרכז מאמץ, כדי שבשנה אחרי יהיה לי פחות עומס בהוראה. עכשיו אני אומר, צריך להגמיש, אני חושב שזה אחד ה... הקשיים הבירוקרטיים הכי גדולים, זה, יש לנו איזו יוזמת הוראה חדשה באוניברסיטה, ואמרתי לי בדיון בוועדת הוראה, חכו, זה יגיע לוועד העובדים ופה זה ייגמר. וגם בעניין הזה של התקנים, ומי מלמד, וכמה מלמד מורה מן החוץ וכמה מלמד איש סגל, אנחנו עשויים להיתקע עם החדשנויות שאנחנו מדברים עליהן, בדיוק מהסיבות האלה של, של תקנונים ותקנים ומחשבות בירוקרטיות, הסדרים בירוקרטיים, חוקתיים כאלה, שימנעו מאיתנו לנצל את הגמישות שאני בעצם מבקש אותה. למה מי אמר 4? הסטודנטים שלנו, סטודנטים לתואר, סטודנטים שאנחנו פוגשים אותם, לנו יש 22,000, 25,000 סטודנטים היום, שוב בזכות הקורונה, האוניברסיטה העברית גדלה, אבל למה לחשוב רק על סטודנטים שיושבים אצלנו ל-120 נקודות זכות כדי לקבל תואר ראשון, או 40, לא משנה, לתואר שני? למה אנחנו חושבים רק על סטודנטים תקניים? אפשר שסטודנטים יהיו, שהקורסים שלנו יהיו פתוחים, כמו בקמפוס IL, לכל דכפין. אני דיברתי עם מיכל רמות לא מזמן על בוא נפתח קורס לכל התיכונים בישראל. קורס ברמה מאוד גבוהה ללומדי סוציולוגיה, זה המקצוע שלי, ושיהיה פתוח לכל התיכונים בישראל. זה יכול לתת חוויית למידה מאוד משמעותית ולעזור למורים לסוציולוגיה. אז להזיז מוסד, אני לא אומר את זה כנגד מיכל, אני אומר את זה במקרה הזה כנגדי, כי הבנתי שהמאבק צריך להיות מול משרד החינוך כדי להכיר בדבר כזה, לאיש סגל בודד זה
סיפור לא, לא פשוט. עד רבה, אני עכשיו נמצא באיזשהו איסוף מידע על הישראלים שחיים מחוץ, מחוץ לישראל, שיש מאוד, רצון מאוד גדול למוסדות מדינתיים, נקרא להם, שהישראלים שחיים בחו"ל וחיים 5 שנים, 10 שנים, 40 שנים, ישמרו על קשר למידה עם מדינת ישראל, הם אוהבים לשמוע את השפה העברית, אז היה ונציע תוכניות דיגיטליות באיכות גבוהה שלא לתואר, יכול להיות לזה ביקוש מאוד גדול, גם לישראלים עצמם וגם לילדים שלהם, שאולי בדרך הזאת נשמור איתם על איזושהי זיקה. אז אני אומר, יש פה הזדמנות, שעכשיו שהטכנולוגיה מאפשרת את זה, אנחנו צריכים לחשוב מחדש מי הוא בכלל הסטודנט שלנו. למה מי אמר 5? אז זה ממשיך את הדבר הזה, שאנחנו חושבים על לימודים באוניברסיטה או במכללות. לתואר, אני כבר שמעתי לא פעם את המילה מיני תארים, ואני אומר, גם סטודנטים שירשמו לנו סתם כי מעניין להם ללמוד, ולא כל דבר צריך להיות באיכות של קמפוס IL, קורס כזה שהמוק יכול לעלות 200,000 שקל לפעמים או יותר להכנת הקורס. אנשים כמו שניצה רמזה, יש אנשים שיעשו את זה בכוחות עצמם, באיכות מאוד גבוהה, בעלות הרבה יותר נמוכה, ואנחנו צריכים לחשוב איך להציע את המרכולת שהם מפתחים, לא רק ל-30, 50, 200 סטודנטים שרשומים להם במחלקה או בפקולטה, אלא לפתוח את זה לעולם כולו. יש פה סוגיה משפטית, איך לפתוח ידע, מי הבעלים של הידע הזה וכו'. אז אני רוצה לומר ש... הדברים שתוקעים אותנו במידה רבה מאוד הם לא הטכנולוגיה, לא התוכנות, אפילו לא הווי-פיי שחסר לנו בחלק מהכיתות. מה שתוקע אותנו הרבה פעמים זה מחשבה מאוד בירוקרטית על תקני העבודה שלנו, על 6 שעות בשבוע, על 8 שעות בשבוע, הוויכוחים שיש על למי הזכויות על הקורס, זה הקניין האינטלקטואלי, למרצים יש חרדה שיתחילו ללמד את הקורסים שלהם בלעדיהם, כיוון שהם הוקלטו על ידי הזום באופן אוטומטי על ידי המוסד, ועכשיו כבר לא יהיה צורך בהם, אז למי שייך הידע שעובר בקורס? ושוב, פה מסיבות משפטיות, הדבר הזה יכול לתקוע לנו את האפשרות להשתמש במדיה הדיגיטלית באופן הרבה יותר, שמגמיש את ההזדמנויות להוראה. באופן הרבה יותר משמעותיות. אצלנו בתחום של מדעי החברה לפחות, יש חשש מאוד גדול מהקלטות של הקורסים, מסיבות של אם תרצו, כן, שיש איזו אגודה כזאת שסופרת מה המרצים אומרים בשיעורים שלהם במדע המדינה, בעד ישראל, נגד ישראל או בסוציולוגיה, ואנשים פוחדים להיות מוקלטים, שמא מישהו יקשיב להם ויוציא את הדברים מההקשר, אז ממש יש התנגדות חזקה בסגל להקלטות, וצריך לטפל בחשש הגדול הזה, זה לא חשש פשוט, לא טריוויאלי. יש אנשים ש... כן, במקרה האמריקני, שאפילו חתימה על מכתב גרמה לסגירת התוכנית שלהם, או לקיצור, החשש הזה הוא חשש אמיתי, וצריך לטפל בו. והדבר האחרון שבעיניי הוא נורא נורא משעשע, שאנשים פוחדים, שוב זה אותו חשש מהקלטות, שאם הקורסים שלי יהיו מוקלטים, אז אולי לא יצטרכו אותי יותר בהוראה, ואפשר יהיה לצמצם את סגל האוניברסיטה, מ-1,000 אנשי סגל ל-800 אנשי סגל, ויהיה יותר זול לנהל אוניברסיטה באותה איכות, כי הקורס כבר מוקלט. אני מוצא את הפחד הזה קצת משעשע, אבל הוא, גם הוא פחד אמיתי וגם בו צריך לטפל. והוא נכון במיוחד לאותם כוחות הוראה שהם לא סגל תקני. מורים, מורות מן החוץ, מאוד פוחדים מהקלטות של הקורסים שלהם, מחשש ששנה אחרי הם ישודרו בעל כורחם והם יהיו מיותרים. אז אני חושב שאלה הם הדברים העיקריים שתוקעים את ההזדמנות של הקורונה והטכנולוגיה פתחו בפנינו, ואלה הכיוונים שצריך לעבוד עליהם הכי חזק, כי עוד תוכנה, פחות תוכנה,
אני רואה את אנשי הסגל, אני לא רוצה להגיד שלי כי הם לא שלי, אבל הייתי ראש מחלקה והייתי סגן דיקן לענייני הוראה, אז אני רואה את האנשים הולכים צעד צעד, לאט לאט, הדברים הולכים ומתפתחים, אנשים, כמו שבוועדת הוראה אמרתי, תוכנה אחת בשנה, וזה קורה, לאט לאט אנשי הסגל נכנסים לזה, שוב, 20-80, לא כולם, לאט לאט. אז מה שאני רוצה לומר, עם החמש שאלות של למה, מי אמר שלי, שאנחנו צריכים למצות את ההזדמנות שנקראתה לפנינו, ולהזמין יותר מאנשי הסגל, לא את כולם, ה-20-80 תמיד יעבוד כנגדנו, ה-80, אבל עם ה-20 שמוכנים להוביל מהלכים, צריך, והדוגמאות מאוניברסיטת תל אביב ממש שובות לב במובן הזה, ללכת איתם את הכי רחוק שאפשר, כי מתישהו הקולגים, אני רואה תהליכי למידה שקורים אצלנו במחלקה, זה תמיד למידת עמיתים. אנשים שואלים, מה אתה עושה בקורס? לא פונים ליחידה לשיפור ההוראה, פונים לקולגים כדי ללמוד תוכנה או כדי ללמוד איך לעשות עם התוכנה הזאת משהו יותר מעניין, וככה הדברים מתפתחים. אז צריך לעבוד שוב ברמת המחלקות כדי לעודד את אותם מובילי חדשנות, ללכת חלוץ בפני המחנה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? זמן מרחב, לחשוב על הרחבה, מתי לומדים, איפה לומדים, כמה לומדים, במובן של, יש לי קורס שאני מלמד שמוגבל בגלל מבנה הסמסטר ל-13 מפגשים, אבל אני הכנתי 28 מפגשים, אז למה שהם לא ימשיכו אם הם רוצים ללמוד, למה שלא ימשיכו את כל הקורס במובן שאני רואה את כל הקורס, אז קיצור, כמה לומדים, גם את זה אפשר להגמיש, ושוב, המחשבה היא תמיד על מובילים, על אותם 20% שילכו חלוץ בפני המחנה. לחשוב מחדש מי הם המרצים שלנו, מי הם הסטודנטיות שלנו, לצאת מן המחשבה במונחי תקנים, אז אני אומר, יכול להיות שיש פנסיונרים שיכולים להרכיב עבורנו קורס דיגיטלי ברמת על, וזה כבר מוסיף לי כוחות הוראה שכרגע אין לי אותם, כן? אני לא משתמש בפנסיונרים שלי, אלא בנדיר. אז אם אני יכול לנצל כוחות כאלה, שוב, יכול להיות שמה שיפיל את זה זה המחשבה של, אולי זה המחשבה הבירוקרטית, שאולי לא יצטרכו כל כך הרבה אנשי סגל, כי הפנסיונרים עכשיו מציעים גם קורסים. אני אומר, בוא לא נפספס את ההזדמנות בגלל הפחד, של ועדי עובדים או של הנהלות, מי להיכנס להתגוששויות מן הסוג הזה. ולחשוב מחדש על מהו קורס. לא כל קורס צריך להיות 28 שעות, לא כל למידה צריכה להיות לתואר של 120 נקודות. ושוב, עם קורסים, עם רכיבים דיגיטליים משמעותיים, לא חייבים להינהל במסגרת של 13 שיעורים, או 90 דקות, או בקיצור לשום מסגרת בירוקרטית. איך אני רואה את זה מתנהל נכון? שוב, מתנהל במובן של מחלקה שמנסה לקדם את העניין הזה, או פקולטה שמנסה לקדם את הדבר הזה. אז להתחיל עם מעט, כן? עם אותם 20% או 10%, אם אני קצת יותר ריאלי. ושוב, התהליך הוא של, כמו שאני אומר למרצים אצלנו, מתוך שישה הקורסים שלכם השנה, תעשו באחד שינוי משמעותי, תוסיפו תוכנה אחת משמעותית, ולאט לאט הדברים ילכו והתפתחו. יש מי שחושב שצריך לפתור את כל הבעיות המשפטיות לפני שיוצאים לדרך, אז אני אומר, בואו, אנחנו בכל זאת בישראל, אפשר להתחיל להתקדם בלי לפתור את כל הסוגיות ולהגיע אליהם מאוחר יותר כשאנחנו כבר יודעים מהן האפשרויות שלנו באמת בהגמשת ההוראה. להבין את הפרספקטיבה של אחרון המתנגדים, כל הזמן לחשוב מול מה אנחנו עומדים, כן? לא להתלהב מהתוכנות ומהדיגיטל, אלא להבין, כמו שניצא מה, זה הסגל, ולהבין את הסגל הכי חושש, כי רק ככה אנחנו נצליח לעשות חדירה משמעותית. הנקודה האחרונה, ללכת עם עקומת הגיל, אין ספק שיש פה
תהליכים של הגירה דיגיטלית, של מרצים מרצות מאוד מאוד מבוגרים, הרבה יותר קשה מאלו שמצטרפים אלינו. אז אנחנו יודעים שבכל שנה מצטרפים למוסד כמה עשרות מרצים מרצות חדשים, לנסות לשכנע אותם להיות מובילי הדרך, ובהבנה שתוך זמן כהונה של רקטור, 5 מחזורים, הוא יכול לטפח צוות מורים צעיר שעושה קפיצת דרך מאוד משמעותית למוסד כולו, וגם ללכת עם עקומת הגיל של הסטודנטים, להבין שהסטודנטים הרבה פעמים הם דיגיטליים יותר מאיתנו, ומשתמשים באמצעים שהדיגיטלי נותן להם הרבה יותר מאיתנו, כדי ללמוד מהם איך לנצל את הכלים הטכנולוגיים האלה. בגדול זה מה שרציתי להדגיש, שוב, זה כאילו ניצה הרימה לי את הכפפה, זה לא רק תקציב ניצה, זה הרבה מאוד סוגיות משפטיות ובירוקרטיות שאנחנו צריכים להתמודד איתן, כדי שההגמשה הזאת אכן תקרה לנו. תודה רבה. תודה. אפשר להתייחס? אלי, אני יכולה להתייחס? כן, כן, כמובן. כמו תמיד, הרצאה מרתקת ומעוררת חשיבה, אני רשמתי כמה דברים, וגם זה מתכתב עם דברים ששרה דיברה עליהם. למה מי אמר שצריך לסיים תואר רק במוסד אחד? אני יכול להירשם למוסד אחד, אבל אני יכול ללמוד עם אדם כזה או אחר במוסד אחר. אז אם אנחנו הולכים ככה, ואני יודע שאתה לא חושש להביע, אז בוא נלך עם זה צעד נוסף, וזה לא רק כסף, זה בדיוק אותה חשיבה שהיא כל כך חסרה לי, דווקא אצל הרגולטור. יש לי דיונים איתם, הם יודעים בדיוק מה זה, ואני חושבת שזה דבר שהוא יהיה. אנחנו לא צריכים את בולוניה בשביל זה, אנחנו לא צריכים דברים אחרים פה בישראל, כי זה לא רק האמצעים הדיגיטליים והטכנולוגיה, זה משהו שמעבר, ואם יש מישהו שמעורר השראה במקום מסוים, למה שהסטודנטים שלי לא יקחו את הקורס הזה? אז זה דבר שצריך ללכת אותו. שנייה אחת ניצה, יש לנו דוגמה טובה למה שאת אומרת, יש אפיק מעבר מהאוניברסיטה הפתוחה, שלומדים שם את השנה הראשונה ועוברים למוסדות אחרים אחר כך, זה קורה. נכון, נכון. אז זה דבר שצריך עוד יותר לתת לו מקום ועדיין, גד, סליחה, זה אפיק מעבר, זה משהו מאוד ספציפי, מאוד מסודר, מאוד צר. אין פתיחה רחבה של הדברים, של את הקופסה, לשבור את הקופסה, את הכל מרובע וזה, וזה אחת הבעיות, וזה הרגולטור. כן, ויש לנו פגישה עם הרגולטור, אבל אנחנו בהחלט מעלים את זה. אז זה דבר אחד שאתה דיברת עליו. דבר נוסף שאתה דיברת לגבי הסכנות, וזה מתכתב גם ממש עם מה ששרה דיברה. אחד הדברים ששרה דיברה עליהם זה הנושא של גודל, גודל הקבוצה. והיום יש גם נטייה, צריך להגיד את זה, מותר להגיד גם דברים שהם לא פופולריים, יש נטייה גם בחלק מהמוסדות, גם לעשות, לא תמיד לעשות חשיבה פדגוגית, הרבה פעמים היא כלכלית, כלומר כמה אפשר להעמיס על אותו קורס, אוקיי, אתה מלמד 100 תלמידים, 30, 80, מה זה אכפת, רק מי שנמצא ומבין את הסוגיות, מה זה ללמד, קבוצה קטנה וכולי, ההפך, אולי הדיגיטל דורש מאיתנו צמצום ולא הרחבה, אלה הן סוגיות כל כך משמעותיות, כי בהחלט יש נטייה, לחשוב שזה יהפוך את העניין לכלכלי יותר, רווחי יותר, וגם אולי, ובדרך גם איכותי יותר. זו סוגיה נוספת שדורשת בהחלט התייחסות. והדבר כן שאני רוצה להתווכח איתך, זה למילים לאט לאט. אמרת זה קורה, ואני אומרת, זה לא יכול להיות לאט לאט. אנחנו בעודנו מדברים, דברים קורים, זה חייב להיות מסודר, מאורגן עם חשיבה, אבל מהר מהר. אני איתך לגמרי, אבל אני בתוך עמי אני יושב, כמו שאומרים. אז לאט לאט מתוך הבנה של עם קשה עורף. אנחנו יודעים, מה אנחנו יודעים? ולכן מובילי דרך, כן, החדשנים הטכנולוגיים האלה, והסיפורי הצלחה, באמת הסיפור המדהים הזה של אוניברסיטת תל אביב, סיפורי הצלחה כאלה, והארכיטקט כזה שמספר לארכיטקטים האחרים בתוכנית, תראו איזה יופי, שנה הבאה כולם ירצו שיהיה להם וירטואל ריאליטי בכיתה, או לנתח מוחות בוירטואל ריאליטי. אז אני אומר, זה לא יקרה בשנה, זה תהליך
ולכן גם הדגשתי את החשיבות של הסגל הצעיר, של פרופסוריות חדשות שמצטרפות אלינו, הן כבר דוברות דיגיטל הרבה יותר מהמרצים המבוגרים, ולכן לנצל את עקומת הגיל בשביל לבנות פה מהלך שינוי. אני הייתי רוצה עוד להוסיף משהו. הרגולטור, כמו שניצה אמרה, מאוד מאוד מקשה, במיוחד אני יכולה להגיד לנושא של המכללות. זאת אומרת, שאנחנו אומרים, קורס חייב להיות ככה וככה שעות, הדרישות שלהם, הרגולטור, שזה לצערי הרב, הממונה על השכר, זה השעות הנורמליות שרשומות וחייב להיות, אין שום גמישות מחשבתית, ולצערי הרב, מלג מאוד, מלג ותת הולכת מאוד איתו ומקשה, ואני חושבת שאולי ביחד חייבים לעשות, וזה חלק ממה שניצה מנסה לעשות, לשנות את התפיסה, לשנות המחשבה, ואני חושבת שדווקא הבזילה לבינלאומיות שכל כך המל"ג רוצה אותה, להראות להם שבמקומות אחרים כן אפשר לעשות את זה, זה השאיפה שלנו, לצאת מהקופסה הזאת, כי היא מאוד מאוד מקשה גם על היצירתיות שחברי סגל רוצים לעשות. זה פשוט עוצר אותם. כי למה? כי אומרים להם, רגע, יש לכם 3 שעות במערכת, חייבים לתת את 3 שעות האלה במערכת. אני חושבת שביחד אנחנו חייבים לעשות משהו בשינוי, בחשיבה הזאת. זה קשה. תודה, דורית. לגמרי. עוד שאלות? אני רק רוצה להוסיף שאני חושב שאני מנסה להבין מדבריך איפה אנחנו נמצאים על הסקאלה הזאת. היום, אחרי 2 שנים של קורונה ואחרי תקופה מאוד ארוכה שמדברים על טכנולוגיות ועל למידה חדשנית וכו', האם אתה רואה את זה בתחילת התהליך, או אנחנו כל כך רחוקים מזה, או שכמו שאנחנו פחות או יותר מזהים את האי חדשנות האלו שכבר קיימים במוסדות, ראינו היום דוגמה, אבל אני חושב שיש לא מעט כאלו, שאולי הם המסה שככה מצטברת מתחת לפני השטח. אז קודם כל אני הבנתי ממיכל רמות שמשהו כמו 20% מהקורסים באוניברסיטה העברית היום כוללים רכיבים דיגיטליים משמעותיים. הלוואי והמספר הזה מייצג באמת, כי זה יכול להיות בשיעור אחד מסוים בתוך הקורס כולו, אני חושב שהסביבה, שהוויכוח שהבאתי מהרווארד הוא בעצם ויכוח שמתנהל בשקט אצלנו, וההכרעה הערכית היא של הסגל כנגד הדיקן. זאת אומרת שיש תחושה שההוראה פנים לפנים היא הלמידה המשמעותית. אני לא רוצה להגיד הייתה לי אחת מהשיחות, כתבתי, קראתי לה רוורס לכיתה פול גז, כאילו תעזבו, אילצו אותנו 2 שנים, תחזרו לכיתות. אז גם כשאנחנו חוזרים לכיתות, עדיין אנחנו נכנסים עם מנטימטר ועושים סקרין, זו כיתה גדולה וזה קצת אחרת. אבל שוב, זה עדיין איים, ואם זה לא ימשיך ויקבל תמיכה משמעותית אלי, אני חושב שהלחץ לחזור ומה שהיינו מורגלים בו יהיה חזק מדי, וצריך להמשיך את הלחץ, כן? בינתיים הקורונה מרימה ראשה כך שמרומזת שיכול להיות שאנחנו צריכים עדיין להמשיך להתגונן באמצעות הזום, ואם כבר בזום אז צריך לשפר עוד כלים דיגיטליים. אני רוצה להעיר משהו, אלי. לדעתי האוניברסיטאות בארץ הן עדיין סופר שמרניות. זאת אומרת, אז על הסקאלה של חדשנות וכל זה, אנחנו במקום מאוד מאוד נמוך. ואחת הטעויות היא, כאילו, הטכנולוגיות לא אמורות, גם בספר שאני כתבתי, Digital Technologies in Higher Education, Sweeping Expectation and Actual Effect, הטכנולוגיות לא אמורות להחליף את ההוראה פנים אל פנים. אתה במסגרת הוראה פנים אל פנים, בתוך השאלות שגם זה, משתמש המון גם בתוך הטכנולוגיות, כך שזה לא either or, זה לא שאתה עובר להוראה מרחוק באופן מלא, או אלא להשתמש בצורה הרבה יותר חכמה ומיטבית בטכנולוגיות, גם כאשר הסטודנטים נמצאים בכיתה, לא כל שכן שיש מצב חירום. ואני עדיין רוצה לומר, עם ניצה מה שהיה,
החלטה טופ דאון היא סופר חשובה. אוניברסיטה כמו פן, University of Pennsylvania, הקימה לפני 4 שנים, סך הכל, את האונליין, בהתחלה הם קראו לזה Open Learning Initiative, כרגע זה Online Learning Initiative, הצגתי את זה במיטל בשנה שעברה. הם הקצו לזה משאבים ולקחו את הפרופסורים שמשוגעים לדבר, יש להם מספיק, הם עושים דברים נהדרים, הם כבר מעניקים דוקטורט באמצעות ה-Online Learning Initiative, אבל זה top down, זאת אומרת הכסף, המשאבים, מישהי ששמע שמנהלת את זה, רבקה שטיין ישראלית לשעבר, כך שבאיזשהו מקום, אם זה לא התגייסות של מוסד גם top down, דברים הרבה לא יקרו. ורק אלי, מילה אחרונה, הייתה לי שיחה עם צבי גליל, שהיה נשיא תל אביב, שהוביל לג'ורג'ה טק, באמת להוראה באמצעים טכנולוגיים מרחוק, להישגים מדהימים, מספרי סטודנטים מהעולם כולו. אז סוג הזה של מנהיגות, כמו ששרה אומרת, הוא נורא נורא חשוב, כי זה מישהו שבא עם הבנה של הכוח של הטכנולוגיה, ואם למעלה יושבים אנשים ממשרד האוצר, וחושבים על תקנים, זה יהיה מאוד מאוד מוביל. תחשבו שרוב המוקים הרציניים זה על ידי אוניברסיטאות מחקר מובילות שמלמדות פייס טו פייס, והן סופר סלקטיביות. הרווארד, MIT וסטנפורד וברקלי ואחרים, זאת אומרת, הם עשו את הקורסים האלה, הם התנסו בטכנולוגיות, וזה עזר להם בהוראה שלהם. אז זה לא, זו הטעות של לראות הוראה מרחוק, מה פתאום נורא טוב פנים אל פנים. טוב פנים אל פנים, אבל גם בזה אפשר לשלב טכנולוגיה. לגמרי, או יאו וכל הפרויקטים התחילו באמת MIT ואחרים. יש שאלה ממנשה? כן. אני רוצה להגיד משהו, אני חושב שקודם כל אני קצת רוצה להעליב את פקידי האוצר, שהם בעצם מנהלים אותנו. תשמעו, קשה להם עם זה שהם צריכים כל יום להגיע בבוקר לעבודה, להעביר כרטיס, לצאת מהעבודה, להעביר כרטיס, ובאקדמיה זה לא עובד ככה, אבל אני חושב שהם לא מבינים שאפשר אחרת, הם פשוט לא תופסים את השיטה. אני סתם אתן לכם כדוגמה, בא אליי מרצה, ועכשיו אנחנו צריכים להעביר פה, ליצור קורסים אסינכרונים. אומר לי, תשמע מנשה, אם אני מחלק את השבועות של הקורס כמו שהעברתי אותו פעם, אותו חומר, אותו סילבוס, ויוצא לי פחות משלוש שעות, ששלוש שעות זה זמן הקורס, האם זה בסדר? הוא מוטרד מהשעות, ככה ימדדו אותו בסוף, זה נורא. ואני עכשיו צריך לשכנע את הרקטור שלא ימדדו אותו ככה, אני לא בטוח שאני אצליח, כי הרקטור גם לא רוצה להסתבך עם האוצר. אחד. אז זה דבר ראשון, אני חושב שאנחנו מתמודדים עם ראיית עולם שונה לגמרי ממה שאנחנו חיים בתוכה, שהיא לא כל כך פשוטה, שאתה מודד תפוקות ולא שעות, זה משהו אחר. זה אחד. דבר שני, אלי, אתה שאלת את גד, מה קורה, לאן זה הולך, או מה המצב, כן? אני חושב שדווקא המצב מחמיר, כי מה שקורה זה שככל שהזמן עובר, גם בעיקר הסטודנטים, הם רואים שאפשר הרבה הרבה אחרת. ואז לאט לאט המרצים מאוד, כמו שתיאר גל, מתבצרים בעמדתם, הם שומרים על חלקות אלוהים שלהם, על הקביעות שלהם, על מה שהם כבר השיגו, כי הם כבר חוששים מהאוצר, כן? ומצד שני, הסטודנטים כבר אומרים, מה אתם מדברים? אנחנו בכלל לא פה, וכל שעבר הזמן המצב לדעתי מחמיר, אנחנו לא חוזרים לכיתות והכל סבבה כמו אתמול. לכן אני מרגיש שצריכים להביא קול מאוד מאוד חריף מול המל"ג ות"ת, ולא לוותר שם, אני יודע שאני צריך עושה את זה, אבל צריכים לא לוותר שם, כי אני חושב שבסוף זה יתפוצץ. אני לא חושב שזה, אם הזמן יירגע. בסוף, מי שיפסיד זה כולנו. אני רוצה רק לחזק את משהו עיני שאומר, זה לא רק מצד הסטודנטים זה שונה, גם מצד המרצים. יש מרצים, במיוחד אצלנו בהנדסה, פרחו, בקורונה, עם השימוש של הטכנולוגיות, והיום בגלל המגבלות של המל"ג ות"ת, השעות כמו שמנשה אמר, הם מכריחים אותם סו קול לחזור לכיתה, לישן, ולא מאפשרים להם את הבחירה ואת היזמות ואת כל החדשנות שהם מצאו בגלל כל המגבלות האלה. זה לא רק הסטודנטים, זה גם המרצים, גם יש מרצים שהיום אומרים, רגע, הרבה יותר טוב, אני לימדתי הרבה יותר טוב ככה. אני חושב שיש כאן נורא מעניין בין ההרצאה של ניץ, ההרצאה של שר וההרצאה של גד. זה כאילו, אם תחשבו על זה, זה הכל מתחבר, זאת אומרת, כי באמת, כמו שנראו, מבחינת האוצר, מל"ג ות"ת וכן הלאה, מכריחים אותנו במרכאות להישאר באיזשהו מודל כפור,
והנה, אנחנו רואים שהסטודנטים כבר לא שם, ודרך אגב, האוניברסיטאות הפתוחות לא שם כבר 20 שנה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו, כאילו גילינו את העניין של, של למידה בכל מקום ובכל זמן, באוניברסיטאות הפתוחות הרי זה ככה כבר עשורים. אז יש פה איזשהו דיסוננס מאוד מאוד חזק, ולצערי, אני לא חושב שזה יכול להיפטר רק מלמטה, זאת אומרת, אני חושב שעד שזה לא יגיע, זאת אומרת, אנחנו צריכים לדבר עם הממשלה, בואו נגיד ככה, כאילו, עד שזה לא, עד שלא נפתור את ה, לפתח את הפקק הזה מלמעלה, אז באמת, ובמיוחד במכללות, אבל גם באוניברסיטאות, הטווח הגמישות הוא מאוד קטן. אני רוצה לפרוץ על הדברים של ישי. כשמדברים על זמן למידה, הרי הסטודנטים שומעים אותנו במהירות 1.5 כשזה מוקלט. אז הם יכולים, אז יש להם יותר זמן, הם לא יכולים ללמוד יותר, הם יכולים לחזור על הקטעים. בקיצור, הם לומדים יותר באמצעות ההקלטות שיש. ולהישאר מקובל על הזמן כיתה, באמת זה out of sync עם המציאות הדיגיטלית. שאלה של משה? כן, אני, יש לי ניסיון עצום של שנים. תודה רבה לפרופסור גד יאיר, אני שומע יציב שלו, תבורך. יש לי ניסיון של הרבה שנים בהקמת מערכת שכר הלימוד של התיכונים בישראל מאז שנות ה-80. האוצר מבינים שפה אחת, הם מבינים או לשלם שעות, או לשלם בעבור תפוקות. משום שעכשיו אנחנו מצויים בצומת דרכים מול האוצר, אנחנו צריכים לפתח קבוצה שלנו, אשר תסייע למשרד האוצר, וכמובן למל"ג שיהיו באי כוחנו מולם, לבנות מודל כלכלי, כספי, שישלם לנו עבור החדשנות הזו בהוראה. אם אנחנו לא נציע להם, הם יחפשו מאיפה להביא כסף, הם ינסו מאיפה להוריד בכדי לתת לנו, הם לא יתנגדו, אבל אם לא נקים אנחנו, במו ידינו, מודל כלכלי, סליחה, מודל כלכלי אשר יגיד להם, אנחנו עושים 80, 100, 200 קורסים הסינכרונים, ועל זה אתם תשלמו לנו, הם ילכו איתנו, רק הם צריכים להבין על מה מדובר, מהי התפוקה שלנו. הם יודעים לשלם שעות, הם לא יודעים לשלם על התפוקה הזו, התפוקה הזו היא חדשה בשבילהם. אנחנו מתפקידנו זה לבנות מודל כלכלי שיוצא דרך המל"ג לאוצר. תודה. אם אפשר להמשיך אותך, רק לומר שמי שככה חברה בפורום אסטרטגיה דיגיטליות עם מל"ג, אני חושבת שהם בחשיבה על זה, וזה ככה שוקף לנו גם בפגישות האחרונות, בלנסות לאפיין סוגי קורסים שונים, תהליכי לימוד שונים, לימים אולי גם תקצוב דיפרנציאלי לדברים האלה, אז לחלוטין יש עד כושר וגם רצון שלהם לשותפות איתנו בהבנייה של מודלים, אני חושבת, גם כלכליים. נכון, ופרופסור גד יאיר הזכיר את המיני תואר, מיקרו תואר, צריך להציע להם גם מודל כלכלי לדבר הזה, כי זה קשור ללונג לייב לרנינג, ומתפקידנו זה פשוט להציע להם מודלים כלכליים, איך הם ישלמו על זה, כי אם לא נציע להם, הם ישבו על הגדר, הם יחכו בנחת, הם לא יעשו כלום. עכשיו, אם אנחנו נצליח לתוכנית המל"ג לחמש שנים הקרובות, ולתוכנית התקציבית של משרד האוצר לעוד שנה או שנתיים, להציע להם נתח תקציבי וגם מודל כלכלי שיוכלו לבצע כסף, או אז נצליח לעשות משהו. גם בזה צריך לשלב כוחות, גם כוחות, יש את הכוחות האדמיניסטרטיביים, וזה בסדר גמור, אבל גם פה צריך לשמוע גם את הקולות הללו ששמענו היום, גם את האקדמיה. אז אולי זה יהיה אחד מהנושאים הבאים שבאמת נעשה במסגרת השיתוף פעולה שלנו לגבש איזשהם עקרונות, מודל כלכלי כזה או אחר, או איזשהם רעיונות לבטת. אני חושב שהשילוב של מה שקורה בשטח, שכן קורה, ואנחנו רואים את זה מכל הכיוונים, לחבר את זה למה שאנחנו דורשים או מבקשים מהרגולטור לקדם ולהתחבר לזה, ובעצם אפשר ליצור פה איזשהו איחוד כוחות בין מה שקורה בשטח למה שאנחנו דורשים מהרגולטור. אני גם שותף למה שאורטל אמרה, וגם היינו שותפים לפחות לפגישה אחת או שתיים
סביב הנושא הזה, למרות שיש שם עוד לא מעט חשש, אבל אני חושב שיש שם איזושהי פתיחות. צריך לדון עליו, נכון? בדיוק. אז בסדר, אני חושב שזה דורש איזושהי המשך והתייחסות. אני רוצה, אז תודה גד, תודה מאי שם בארצות הברית באמצע הלילה. אנחנו מודים לך פעמיים על המאמץ הזה.